מחאה למחות במי שעושה דברים כאלה. אין שום בעיה, אתה יכול להישאר רחוק אם אתה רוצה, אבל בינתיים אני רואה שהתקרבת עד לפה ועוד ביקשת שאני אלך לתשקורת ואני אציל את עם ישראל. שכחת לפני כמה? אני לא עושה ההפך, מתוק. לך כואב בגלל ציון גולן, בלי זה היית בסדר. אין קשר בכלל, אין קשר. אבל אני אסביר לך מתוק, תקשיב, את התפקיד שאני עושה לא הרבה אוהבים לעשות, כי אם עושים כמו שאני עושה, מפסידים לקוחות כאילו. אני, תקשיב, אני... עד היום, עד היום, עד היום, הפוך, הפוך. אני אגיד לך למה, אגיד לך, מתאים לי מאוד. הנביאים, אם היית שומע אותם, מה הם אמרו? את ירמיה הנביא, אתה יודע שהוא אמר לעם ישראל את כל מגילת איכה שנתיים לפני שהיה חורבן? כל מגילת איכה שאתה קורא, הוא אמר את זה לפני. תשמע, עם ישראל יושב בכיף, בית המקדש בנוי, הכל בסדר, כהנים בעבודתם, נביאים מדוכנם, ישראל מעמדם, כולם מבסוטים. בנביא בשם ירמיה, שהיום אנחנו מעריכים אותו, אבל אז רצו לסקול אותו. למה? כי הוא אמר להם את האמת, תחרב ירושלים, אתם תמותו, יהרגו אתכם. כל מגילת איכה אמר להם מראש, לא אהבו את זה, אמרו לו דרך ארץ, קדמה לתורה, אמרו לו כל מיני עצות. מי בסוף צדק? ירמיה הנביא. מה נשאר לנו? חורבן במגילת איכה. על מה אתה יושב תשעה באב? על זה שלא שמעו לו, כי חיפשו ממנו דרך ארץ. תגיד לנו דברים טובים, תחבק אותנו, תחרטט אותנו. לא! הוא אמר מה שיהיה באמת על פי התורה, שזה הציווי של נביא. מה זה נביא? נביא זה שיש לו ניב שפתיים. מה זה נביא? ניב זה תנובה, שהדיבורים שלו יביאו תנובה, שיתקנו את העם. אם הוא מצליח לתקן את העם, ללכת באורחות התורה, לומר להם גם מה מותר, אבל גם מה אסור. אין בתורה מצוות עשה יותר מלא תעשה, הפוך, יש לא תעשה 365, ב-248 עשה. מי יגיד את הלא תעשה? מי יציל מהאיסורים? עם דרך ארץ ולהסתיר את האיסורים, מפילים את עם ישראל לחורבן נוסף. לכן מישהו צריך להרים את הכפפה ולעשות. ואני החלטתי שאני עושה במקום שאחרים לא עושים, עם כל התרעומת שלך ואחרים, לטובת כלל ישראל לפני שיהיה מאוחר. כן, כבוד הרב, אבל גם לפני שנים רבות אתה אמרת את אותם דברים, זאת אומרת מבחינת ההרצאות וכולי, אתה הפחדת. אני הפחדתי, נכון. לצד החיובי, אני לא אומר לצד השלילי. נכון, אבל אני אסביר לך עוד משהו. אני אומר, אני נהניתי, אמרתי לך, אתה הפחדת לצד החיובי, היום... מה השם שלך? אורי. אורי, תקשיב. אני אסביר לך מה ההבדל. אני עובד קשה, והזמרים הורסים את הכל. הרבנים עובדים קשה, והזמרים הורסים את הכל. היום, מי הם ראשי הקהל? הזמרים. מי המוערצים? הזמרים. מי אלה ששומעים אותם יותר מכל? זמרים. מה שומעים יותר? שיעורי תורה או שירים? שירים. מי אלה אנשים נקלים שעוברים על התורה במזיד וביד רמה, כשהם יודעים מה האיסור, ולמרות זאת, והם מצטדקים באצטלה של צדיקים וחסידים ומקדשי שם שמיים ומסמחים את הבריות. אסור, התורה אמרה אסור. אסור זה אסור. וצריך לדעת את זה כל זמר חזן באחר. עכשיו, כיוון שהמכה הזאת היא מכה לאומית, ושומעים אותה מיליונים, מיליונים כל יום שעות, מיליונים כל יום שעות, זאת אומרת, הקלקול פסה במחנה בצורה שלא ניתן לתקן, זה רק הולך ונהרס. בנוער שלנו החרדים,
יוצא לתרבות רעה מהם. לא אני מדבר על אחרים. למה? כי הם אוהבים, זה סלב. והוא שר שירים בסגנונות של הגויים, רגי וראפ ודנס ורוקנרול וג'אז. וכל זה נכנס היום לשולחן שבת, למועד, לחתונות. היום כולם קופצים בפראות, כולם רוקדים בתנועות של קושים. היום זה כבר גויים, זה לא שירה. רק העוון הפלילי הגדול זה עוד ששרים עם מילות קודש, עוד יותר גרוע. ופעם סיפרתי על ציון גולן, תאר לך בן אדם נכנס למועדון, הוא רואה זמר עומד ואומר 1, 2, 3, 4, תרוסו וולון ומשה מראשו גילדי העגב, וכולם רוקדים רוקנרול, וזה אפשרי? זה מה שעושה ציון גולן. הבנת? וזהו.